היום אתה יכול לחלום, כתבה ריקי זקן. אם תרצה, תוכל הכל, לנגן ולשיר בקול. אם תרצה, תפצח במחול. אם תרצה, תהיה קבאי, המחבא שריפות. אם תרצה, תגשר על מריבות. אם תרצה, תוכל להיות בניי ולבנות את ביתך. בשתי ידיים טובות. לעוף אפשר רק בחלומות. אם תרצה, תוכל לעוף בדמיון אל ארץ שווה פי מיליון. תהיה שם כמה שאתה רוצה, וכשתתעורר תתחיל להגשים את מה שתרצה. אם תרצה, תוכל לא לפחד כלל, לעבור ליד כברת, לסלוח לדבורה וקצנית, ולהכיר כל דובשני. כל יום אתה יכול לחלום, כל יום אם תרצה תגשים, רק היי חולמני אל תגזים. קום וצא מן החלום, כי הנה עולה אור היום.